וואי, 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 איזה מייבח! זה רק דמיון, זה לא אמיתי. בחיים יש דברים נראים אמיתיים, אבל זה דמיונות. לפעמים החלום מציאות, לפעמים המציאות זה חלום. זה אמיתי, זה אמיתי, זה אמיתי. בחיים יש דמיונות, אבל יש דברים אמיתיים. לעסוק באמת. בן אדם יכול להיות במייבח ולהיות מבואס. אדם יכול להיות בסוברו אבריחי. בפיאט פונטו בלי חלונות. דגם 1984. נוסע על תיקון הכללי, בלי דלק, רק עם תפילות. והוא יהיה שמח! איזה הוא עשיר השמח בחלקו, עשיר השטפת עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. גם אם המייבח התלכלך, צריך לנקות אותו. גם אם התלכלכנו בעבירות, תשובה, אין יוש בעולם כלל. מי אמר שהשם רוצה שאני אחזור בתשובה? ברוך אתה השם, הוא רוצה בתשובה. מי אמר שהוא סולח לי הרבה פעמים? ברוך אתה השם, חנון הרבה לסלוח. מי אמר שהוא שומע אותי? כי אתה שומע תפילת כל מי, אסור להתייאש. צריך להתחזק, וכן ירצון ונאמר אמן.